אני לא מאמין איך היא שכנעה אותי לקנות כרית ב-350 שקל. כבר 100 שנה אני עם כאבי צוואר, שום דבר לא עוזר, בטח גם זה לא יעזור. אני יודע למה הוא חושב ככה, וזה לגמרי הגיוני. גם כריות אורתופדיות ויקרות, אם הן לא מתאימות לך אישית, הן פשוט לא יעבדו. קודם כל, את הכרית של סופטי אפשר להתאים בגובה. יש 3 שכבות שאפשר להוציא ולהתאים לגובה שנוח לכם. אחת השכבות היא שכבה רכה, וכשהיא ממוקמת למעלה, היא יוצרת כרית נעימה ורכה במיוחד. ואחת קשה, וכשהיא למעלה תהיה לכם כרית יציבה וגבוהה יותר. השכבה האמצעית היא בשביל להגביה או להנמיך אותה. מה שבאמת עושה את ההבדל זו הזווית, שמתאימה בול לצוואר שלכם, לא משנה באיזו תנוחה אתם ישנים. בקיצור, בואו נראה מה דני שלח לנו שבוע לאחר מכן. וואלה, אני בהלם. כבר 20 שנה לא ישנתי ככה. כאבי צוואר נרגעו כבר מהלילה הראשון. באמת, אני מברך את אשתי על זה. אם הייתי יודע, הייתי משלם גם 1,000 שקל. תודה לכם. תודה דני, שמחנו לעזור. גם אתם יכולים לנסות את סופטי ל-30 ימים ולהתחיל לישון טוב, או לקבל את הכסף בחזרה. עשינו מבצעים באתר ואפשר לקבל את הציפיות הרשמיות שלנו במתנה. אז שיהיה לילה טוב.